השבת, או להגיד לפני השבת, שאנחנו נקרא השבת שתי פרשות, גם השבת הזאת שתי פרשות, אחרי מות וקדושים, אבל עוד לפני השבת יש לנו היום את ערב יום הזיכרון, ומחר יום העצמאות. מחרתיים, מה אמרתי? חשבתי שאני כבר מחר, אז אני מדבר על מחר. מחר בערב. הכל בסדר. מחר בערב, כן. ואנחנו רוצים קצת להבין, או אולי לחשוב רגע על יום הזיכרון, מה באמת אנחנו צריכים לעשות אולי ביום הזה. כי לצערנו, מדינת ישראל לא באמת קבעה תוכן. לא ליום הזיכרון ולא ליום העצמאות. אין תוכן, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. צפירה. שאלו פעם איזה רב גדול עם מה דעתו על הצפירה. אז הוא אמר, מה רע? 2-3 דקות, אף אחד לא מדבר לשון הרע, לא רכילות. מה רע? אז זה כבר טוב, נכון? אבל נכון, בזמן הצפירה יש עניין באמת, אם מישהו רוצה באמת לעזור לנשמות, לקרוא תהילים, להגיד תהילים. כי זה באמת מה שיעזור להם. לעמוד דום זה לא עוזר לשום נשמה. זה גם לא מנהג יהודי, אבל אם כבר אתה בצפירה ואתה כבר עומד, אז לפחות תגיד תהילים. וככה אתה גם עוזר לנשמות, לעילוי נשמתם. מי שבאמת רוצה לעזור לנשמות, שיקרא משניות, שיעשה איזה לימוד לכבודם. אז אנחנו נקדיש היום את הלימוד הזה לכל חללי מערכות ישראל, וכל נפגעי הטרור, ושיהיה להם עילוי נשמתם בשיעור. ובאמת, קשה להבין בחורים צעירים שעזבו הורים, משפחות, ולא חזרו הביתה. לפעמים זה גם לא כל כך צעירים, לפעמים זה בעלי משפחות, וזה די כואב, וזה שואל, ומעלה הרבה שאלות, כאילו, איך יכול להיות? איך ייתכן דבר כזה? ויש כמובן את המשפט הידוע שבמותם ציוו לנו את החיים. וזה מאוד קשה, זה באמת נושא מאוד מאוד קשה, בייחוד מי שזה אצלו קרבה ראשונה, אבל צריך לזכור דבר אחד, שיהודי מאמין, קודם כל הוא יודע שגם אם חייל נהרג, זה לא קרה במקרה באותו רגע. זה כבר בראש השנה נגזר על הנשמה הזאת, שכך במהלך השנה היא תסתלק מן העולם. זאת אומרת, זה נשמה שלפני שהיא ירדה לעולם, היא בחרה ככה ללכת ממנו. סליחה, אם לא, נגיד, תיאורטית, אם לא היו מלחמות, אבל גם היו נהרגים. אנשים מתים, לא? אין ילדים שמתים ממחלות, אין תאונות דרכים, אין. בוא, אני אענה לך על זה באופן כללי. מלחמה זה... הוא נשאל ככה, למה אנחנו צריכים להיות בכלל במלחמה? למה צריך צבא בכלל? כי אנחנו לא במדרגה שלא יהיה לנו מלחמות. אם היינו במדרגה, וזה מצב שכנראה אנחנו לא נהיה בו עד ביאת משיח, אז לא היו לנו מלחמות. נכון? היו מצבים בעם ישראל שלא היו מלחמות. אבל כיוון שאנחנו לא במדרגה, אז הקדוש ברוך הוא בנה את המנגנון הזה שנקרא שנאת העמים, או אנטישמיות, כדי שאנחנו נזכור שאנחנו יהודים. אם לא הייתה אנטישמיות, כבר לא היה עם ישראל. יותר מה שאם היהודי לא עושה בעצמו קידוש, הגוי כבר יעשה לו הבדלה. זאת אומרת, ואתה רואה שהשנאה הזאת לעם ישראל, אין לה מאפיינים. לאורך כל ההיסטוריה, זה כל פעם זה לובש, עם אחר מתלבש בתפקיד הזה. זה לא תגיד עכשיו רק הערבים שונאים אותנו. לא. היו שנים הרבה לפני קום המדינה, שהיו יחסים מצוינים עם המוסלמים. הבעיה היה עם המצאי צלב, עם הנוצרים, הם היו הבעיה של עם ישראל. אז אתה רואה, פעם אחת זה אשור, ופעם אחת זה בבל, ופעם אחת זה פרס, ופעם אחת זה יוון, ופעם אחת זה רומא, ופעם אחת זה קומוניזם, ופעם אחת זה נאציזם, ופעם אחת זה מוסלמים, כל פעם זה מישהו אחר. אז מה תגיד? הכל בגלל התורה. כתוב, הלא הלכה היא בידוע. שנאה. עשיו שונא, נכון, עשיו שונא ליעקב, ובהר סיני כבר, למה סיני שירדה שנאה לעם ישראל, כי הם לא קיבלו תורה? אז המלחמה היא בכלל, זה גם לא תלוי, אתה יודע, היינו חרדים שנאו אותנו, היינו חילונים שנאו אותנו, זה לא קשור בכלל, זה קשור. זה קשור לעבודה שלנו. איך אמר הרב יגל, זכר צדיק לברכה, אין לנו סכסוך עם הערבים. יש לנו סכסוך עם הקדוש ברוך הוא.
שזה ייפטר, גם זה ייפטר. זאת אומרת, כל המציאות, ותראה, אנחנו אומרים, בעל הנס אינו מכיר בניסו. היו בזמננו ניסים גלויים. מלחמת יום הכיפורים זה נס גלוי, היינו לפני השמדה. אם המצרים היו רוצים, היו מגיעים לתל אביב, בלי בעיה. אם הסורים היו רוצים, היו נכנסים. אתה יודע מה הלך בקרב עמק הבכה, שמעת עליו פעם? איזה 8 טנקים, עצרו 1,500 טנקים. זה לא, אין שום היגיון. 6 הימים, זה לא נס גלוי. זה הכי נס גלוי. מה זה, זה בכלל לא מידתי, הכמות הצבאות שבאו עלינו עם כמות הנשקים שהיו להם לעומת מה שהיה פה. אבל אף על פי כן, אתה רואה שיהודים מוסרים את נפשם, יוצאים לקרב ולא חוזרים. וצריך להבין מה דינן של הנשמות האלה. אז אומרים לנו שבמקום שההרוגי מלכות עומדים, אין נשמות עומדות. זאת אומרת, אותם חיילים שמסרו נפש על עם ישראל, זה נקרא הרוגי מלכות. זה יהודים שבחרו לסכן את חייהם ולהציל את עם ישראל במותם. זה אי אפשר להבין את המעלה של הנשמות האלה בכלל. אין בכלל מידה לזה. שאלו פעם איזה תלמיד ישיבה שאל את הרב זלמן הוירבך, זכר צדיק לברכה, הוא רצה לנסוע לצפון, לגליל, לקברי צדיקים, הוא שאל אותו איזה קברי צדיקים ללכת. הוא אמר לו, בשביל מה אתה נוסע לצפון, לגליל? תיסע להר הרצל בירושלים, תתפלל לשם. שם כולם צדיקים. והוא לא אמר לו את זה כבדיחה, הוא אמר לו את זה ברצה, ושאלו אחרי זה את הרב מזוז, גם זכר צדיק לברכה, אם יש בזה עניין, הוא אמר, כן, יש בזה עניין. ללכת להתפלל על קברי חיילים. כי גם אם החייל הזה אולי בחייו לא שמע כל כך תורה ומצוות, אבל במותו למעשה הכל נמחק. כי הוא מסר את הדבר הכי יקר לו, את החיים שלו, למען עם ישראל. אתה יודע, לנו זה נורא קשה, אבל יכול להיות שאם היינו שואלים את אותם נשמות, שהן היום נמצאות במקום איפה שנמצאות, הם אומרים לך, יותר טוב מזה לא יכול להיות לנו. אנחנו, זה נראה לנו קשה, כי אנחנו רוצים לחיות. אבל העולם הזה זה עלמא דשיקרא, זה עולם של שקר. אף אחד לא בא להישאר פה, נכון? אז אם תשאל את הנשמה הזאת, מה את מעדיפה? מה היית מעדיפה? מה יותר טוב לחיה? שתגיעי לגיל 85, 95 ותמות עם איזה מחלה, או שבגיל 20, 25, 30 תצאי לקרב ותמותי כגיבורה ותעלי לאן שאת נמצאת עכשיו. אני חושב שהתשובה שלה הייתה ברורה חד משמעית. ככה היה עדיף. עדיף ללכת בקרב, צעיר, כי גמרתי את התיקון שלי, אני עכשיו תראה איפה אני נמצא. אז כשאתה מסתכל על העולם הזה, אתה חושב שזה העיקר, אבל העולם הזה הוא לא העיקר. העולם הזה הוא סתם הכל תחנת מעבר לתיקון. אז לנו נורא קשה, המשפחה ודאי. מי שנשאר מאחור, קשה לו. אז זה, כדי להבין את זה, אומרים, זה כמו אחד שנוסע באוטובוס לתחנה מרכזית. ופתאום באיזה תחנה עולה בחור צעיר. אז מתיישב לידו. והם מתחילים לפתח שיחה, לדבר, ונורא, יש להם שפה משותפת, מאוד, פתאום ככה מכלום, מאוד אוהבים אחד את השני, וכימיה מהרגע הראשון. ואז אחרי איזה, אני יודע, 10-15 תחנות, הבחור הצעיר קם, רוצה לרדת. אז המבוגר אומר לו, למה אתה יורד? כל כך כיף לנו ביחד, תראה איזה כיף, למה אתה יורד? תמשיך איתי תחנה מרכזית. הוא אומר, לא, אבל התחנה שלי פה. הוא אומר לו, אבל תראה כמה כיף לנו. הוא אומר, כן, אבל אני עליתי לאוטובוס בשביל לרדת פה. אין לי מה לעשות בהמשך הדרך. לא בשביל, אין לי מה לעשות שם. מה אני אעשה תחנה מרכזית? אין לי מה להגיע לשם. הוא אומר לו, אתה משאיר אותי לבד, אני אהיה לי עצוב. הוא אומר לו, אני מבין אותך, אבל זה התחנה שלי, אני יורד פה. וזה בערך מה שאפשר אולי איכשהו לנסות להבין, נשמה של בחור צעיר שבא לעולם, ומראש יודעים איפה תחנת היציאה. אבל בינתיים ההורים שלו גידלו אותו, והיה להם נורא כיף איתו, ועכשיו הוא צריך ללכת. והם אומרים לקדוש ברוך הוא, למה עשית לנו את זה? למה עשית לנו את זה? למה זה... אבל זו התחנה של הנשמה הזו שזה היא באה. אז כמובן, לכל אחד יש את התיקון שלו. הנשמות של ההורים הם צריכים לחוש את הצער, וכל אחד יש לו את התיקון שלו. אולי אפשר להבין את זה מסיפור שלא מזמן קראתי, שהיה איזו משפחה בצרפת, שהם
החליטו לעשות מסירות נפש ולבנות מקווה בעיר שלהם. לא היה מקווה. עכשיו, אין מקווה, נשים לא יכולות לטבול, זה בעיה. אז הם עשו מסירות נפש על המצווה הזאת ובנו מקווה, ונולד להם בן זקונים. ביום אחד שהילד הזה היה בגיל 3, הוא נעלם, חיפשו אותו כל הבית, בסוף מצאו אותו צף מת במקווה. אז הם אכלו את הלב, אמרו איך יכול להיות שאנחנו שמסרנו ככה נפש על המצווה הזאת, הילד שלנו יטבע במקווה. במקום שעשינו את המצווה הגדולה הזאת, איך יכול להיות? ואז בלילה אבא חלם חלום, ובא אליו אדם זקן, ישיש, עם פנים מהירות, אמר לו, מי אתה? הוא אומר לו, אני הבן שלך. אני הילד הזה שטבע במקווה. הוא אומר לו, אני אספר לך מה שאתה שואל שאלות. הוא אומר לו, אני הייתי צדיק גדול בדורות הקודמים. אבל במקום שאני גרתי, ברוסיה, איפשהו, לא היה מקווה. ואני בחיים שלי לא טבלתי במקווה. אני הייתי צדיק גדול. גמרתי את הש"ס הרבה פעמים, אבל לא היה לי מקווה. וכשהגעתי לשמיים קיבלו אותי בכבוד גדול, והוליכו אותי למקום שלי בגן עדן, והתקדמתי, ואז הגעתי לשלב שהייתי אמור להיכנס לעוד מדרגה אחת, וכשהגעתי שם לשער, לא נתנו לי להיכנס. אמרו לכאן יכול להיכנס רק מי שטבל במקווה בחייו. ואתה לא טבלת. אז נתנו לי בחירה. או שאני נשאר איפה שאני נמצא, או שאני חוזר בגלגול עוד פעם לעולם הזה, ואני צריך בתור ילד להגיע למשפחה שמסרה נפש על המצווה הזאת, ודווקא כשאני אהיה בר דעת כזה, בן 3, במקום, בתוך המקווה הזה למות. ובשמיים חיפשו משפחה שמסרה נפש על המצווה, ושגם יש לה מספיק ילדים כדי שהצער לא יהיה יותר מדי גדול. ואתם, בגלל שמסרתם כזאת נפש על המצווה, אתם זכיתם ונבחרתם למצווה הזאת לזכות אותי לעשות את העניין הזה במקווה. אז אני אומר עוד פעם, תראו, אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. ויכול להיות מישהו ישמע את הסיפור הזה, יגיד, מה, זה צער היה להורים. אבל יכול להיות, אחרי 120 שנה, אנחנו נבין את הכל. סופר על איזה רב אחד, שהוא היה רב של קהילה. והיה שם המון קשיים, זה פה חולים, ופה עניים, ופה זה. הוא אמר, אני אגיע לשמיים, אני אעשה רעש גדול. איך ככה היה קשה אצלי בקהילה, ומתו צעירים, והיה עוני, ואז שהוא הגיע לשמיים והראו לו את האמת, הוא ראה שהכל כמו שצריך. כאילו שכל מה שהיה זה כמו שצריך היה להיות. לא היו לו שאלות כבר. לא היו לו שאלות. כי ההוא זה התיקון על זה, וזה תיקון על זה, והוא זה. כל אחד המסע שלו, כל אחד המסלול שלו. אז נכון שאנחנו באופן טבעי, אנחנו בני אדם, והטבע של האדם זה לחפש תענוג ולהימנע מסבל. אבל אנחנו לא מבינים שום דבר. אנחנו באמת לא מבינים שום דבר. אז ביום הזה, שאנחנו כולנו רוצים להתאחד ולהתייחד עם אותם גיבורים שמסרו נפשם למען עם ישראל, אני חושב אנחנו צריכים להיות יותר גאים מעצובים. יותר גאים באותם נשמות שבחרו לצאת לקרב. כי חייל יכול להחליט שהוא גם לא יוצא לקרב, הוא יכול להחליט שהוא עושה הצגות, שהוא לא... יש המון חיילים גיבורים בעם ישראל, הם באמת גיבורים. הם יוצאים לקרב בידיעה ברורה שהם מסכנים את חייהם. ואומנם הרוב חוזרים, ברוך השם, אבל לא חסר הרבה שזה יחזור והוא לא יחזור. אז אנחנו צריכים להיות גאים בהם, בנשמות האלה שבזכותן אנחנו כאן חיים. וזה מחבר אותנו לפרשת השבוע, פרשת אחרי מות, שגם שם שניים מוסרים את נפשם. ויש אומרים למען עם ישראל. כי כל הפרשה במה היא באמת עוסקת? ביום הכיפורים, נכון? בטח. עבודת כהן גדול ביום הכיפורים. אז למה הפרשה צריכה להתחיל עם אמיתתם של שני בני אהרון?
כבר דיברנו על זה פרשת שמיני. מה עכשיו התורה נזכרה עוד פעם לספר לנו אחרי מות שני בני אהרון? אחד ההסברים זה כשם שיום הכיפורים מכפר, או הפוך, כשם שמיתת צדיקים מכפרת, כך יום הכיפורים מכפר. זאת אומרת, לפעמים הקדוש ברוך הוא, שיש גזרה על עם ישראל, לוקח צדיקים כדי לא לקחת כמה אלפים או עשרות אלפים מעם ישראל. וזה מה שקורה בפרשה שלנו. לא יודע אם זה נכון, אבל יש סיפור שהרב יורם אברג'ל, זכר צדיק לברכה, מסר את עצמו. אמר לאשתו, הוא הלוא נפטר בפתאומיות ויחסית צעיר. כן. אמר לאשתו שהוא חלם בלילה, וזה והוא קם והוא החליט שהוא מוסר את עצמו שיש גזרה על עם ישראל, ושהוא הודיע בשמיים שהוא מוסר את עצמו כפרה על עם ישראל, כדי שלא ימותו כמה אלפים. ואכן הוא מת בפתאומיות. היו כאלה אמרו שהוא יהיה היורש של הרב עובדיה. אז אנחנו לא יודעים, אנחנו לא מבינים מה פתאום שצדיקים מסתלקים, כמה נשמות אחרות מעם ישראל אולי היו צריכים ללכת במקומם. ואותו דבר גם במהות, גם פיזית וגם רוחנית, שחיילים מסתלקים, אז גם פיזית זה קל להבין שאם הם לא היו מתים במלחמה, אולי כמה אזרחים היו נהרגים, למה הם בגופם מגינים על עם ישראל. זאת אומרת, אם אתה לא יוצא, לא שולח חיילים למות, אז יכול להיות שעל כל חייל שמת, אם הוא לא היה מת, החייל הזה, היו איזה 1,000 אזרחים מתים ממשהו אחר. וגם מבחינה רוחנית זה ככה. שהנשמות האלה שנמסרות על קידוש השם, לך תדע כמה נשמות בשמיים לא לקחו כאלטרנטיבה בגלל שלקחו את אלה. יש את הסיפור על הרוגי לוד. שמעתם על הרוגי לוד? זה היה הרומאים שבאו ולוד, אני לא יודע אם זה הלוד של היום, אבל היה עיר קראו לה לוד בארץ ישראל, והם אמרו, היה בדיוק, מצאו איזה ילד גוי מת או משהו בסגנון, והם אמרו, היהודים הרגו אותו. יש אומרים שהבת שלו הרגו אותה. כן. ואמרו, אנחנו דורשים שאתם תסגירו את הרוצחים ליישוב היהודי, אם לא אנחנו שוחטים את כולכם. עכשיו, יש פה שאלה הלכתית. האם מותר ליהודים למסור יהודים לגויים? האם מותר למסור יהודים לגויים? אם נגיד עכשיו באים הגויים, אומרים ליהודים, תנו לנו 2 להרוג אותם וככה לא, כולם ינצלו. תבחרו איזה 2 שאתם רוצים. מותר למסור אותם? לא, יהרגו כולם ולא ימסור. למען זה כמו שזה אותו הסיפור. אבל אם הגויים באים ואומרים, תביאו לנו את חיים ומשה שמה, ואם לא אנחנו שוחטים את כולכם, זה מותר. הם נקבו בשמות. אבל אם אומרים, תביאו 2 איזה שאתם רוצים, זה לא. אסור. כולם ימותו ולא ימסרו. כי אין דוחים נפש מפני נפש. אבל פה, הם אמרו, תביאו את הרוצחים. אנחנו לא יודעים מי הרוצחים, אנחנו יודעים, אתם רצחתם ככה, זה היה עלילת דם, כן? והיו 2 שהחליטו להתנדב, להיות אלה שהרוצחים במרכאות. והם מסרו את עצמם לשלטונות הרומאים, אמרו, אנחנו רצחנו, והם לא רצחו. והמיתו אותם כמובן בייסורים ובעינויים קשים. ואומרים לנו, חז"ל, שהרוגי לוד, אין מחיצה יכולה, אין נשמה, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. זאת אומרת, הם הגיעו לכזה מקום גבוה בשמיים, אז זה מה שהם מסרו את עצמם והצילו את כל העיר, שהם היום, איך אומרים, אין אף צדיק יכול להיות איפה שהם נמצאים. אז אתה רואה את המעלה של מי שמוסר נפש. האם מותר ליהודי לכתחילה להתאבד בשביל עם ישראל? אני לא יודע, זו שאלה קשה. אבל לסכן את חייו בשביל עם ישראל ודאי שמותר. כל חייל מסכן את חייו למען עם ישראל. הוא לא יודע אם הוא ימות, אף אחד לא הולך למלחמה במטרה למות. כולם הולכים במטרה לחזור. אבל כמעט כל חייל שיוצא למערכה יודע שהוא מסכן את חייו. ויש סיכוי טוב שהוא גם לא יחזור. אז היום הזה זה יום של צדיקים. יום שכל עם ישראל צריך להתגאות בהם, שהם מסרו, שהנשמות האלה בחרו, עוד הרבה לפני שהם מתו באמת,
למסור את עצמן למען עם ישראל. פרשת אחרי מות היא עוסקת, כמו שאמרנו, ברובה בעבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים. והפרשה מתחילה וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימות. וחז"ל נותנים הרבה מאוד סיבות למה הם מתו. המון סיבות. ומזה שהם נותנים כל כך הרבה סיבות אתה מבין שכנראה אף סיבה לא באמת חזקה מספיק. כי הם היו קדושים, הם היו צדיקים. היו לאהרון 4 בנים, נכון? נדב, אביהו, אלעזר ואיתמר. ולא עושה שכל, מה שנקרא, שהם בכזו קלות במרכאות הלכו ברגע אחד. ועוד ביום הכי שמח של חנוכת המשכן א' בניסן. אז מזה שחז"ל נותנים הרבה סיבות, אתה רואה שהם לא סגורים על אף סיבה. כי זה לא מסתדר. אבל בכל זאת נחזור על כמה מהסיבות. הלוא פרשת שמיני כתוב שהם הקריבו אש זרה, וזה ראשי תיבות. אש, א', זה אישה לא לקחו להם. הם חשבו שאנחנו כאלה קדושים, כאלה נעלים. איזה אישה בעולם הזה מתאימה לנו בכלל? איזה אישה? שוויצרים. אתה יודע, היה פעם איזה בחור ישיבה, שכל שידוך שהביאו לו הוא פסל מיד. אז אמרו, מה זה הגאוותן הזה? אז ראש הישיבה שלח אותו לקורס בענווה. חזר אחרי הקורס בענווה, אמרו, עכשיו תנסה לשדך לו אישה חדשה. הביאו לו גם פסל, אמרו, מה עכשיו? אומר, עכשיו שאני גם ענב? לא פשוט. הפוך על הפוך. אבל הם חשבו שהם כל כך נעלים, שאף אישה, מה זה אישה? אישה זה העולם הזה. אתה צריך להתעסק, צריך זה, ללכת לסופר, טיטולים, מטרנה, פרחים, זה, מה לנו ולכל זה? אבל זה לא נכון. אפילו כהן גדול ביום הכיפורים, פרשת השבוע, לא יכול להיכנס לפני ולפנים אם הוא לא נשוי. עד כדי כך שהיו מכינים לו אישה ספר, גלגל חילוף. אמיתי, שאם אשתו תמות רגע לפני, שלא יהיה מצב שיתקיים לי כהן גדול. מסכת יומא. כן, מכינים לו אישה בספר. ככה ברגע אחד שיוכל להתחתן עם בעיה. אז אם כהן גדול הולך להיכנס לקודש קודשים, צריך להיות נשוי, אתם לא מתחתנים. אישה לא... שתויי יין נכנסו. זה יש רמז גם פה, כתוב, וידבר השם משה אחריהם עוד 2 בני אהרון, 2 ראשי תיבות שתויי יין נכנסו. כאילו, מה זה שתויי יין נכנסו? איך יודעים את זה? כי אחרי זה, בפרשת שמיני, יש את פרשת היין שהקדוש ברוך הוא אומר לאהרון, בבואך אל הקודש, אתה ובניך יין ושחר על תשת. אז רואים בזה שהוא מספר לה, אומר לאהרון, לא תשתה יין, כנראה אלה שתו יין. תשת ראשי תיבות, תפילת שתוי תועבה. אבל תפילת שיכור, תפילה. מה ההבדל בין שתוי לשיכור? סליחה, תפילת שיכור תועבה, תפילת שתוי תפילה. שיכור זה אחד ששתה יותר מרביעית יין, ושתוי זה אחד ששתה פחות מרביעית. אז מה יין? מה, נראה לכם, עשו חגיגה, חינגה, עוללות ונכנסו לזה? אז הרבי מלובביץ' אומר, לא, זה לא יין, זה יין, זה סוד בגימטריה. שהם רצו לגלות סודות תורה שלא לפי המדרגה שלהם. ואז מה קרה? היה להם בריחת הנשמה. מה שנקרא, רצון ללא שוב. רצון ללא שוב. ברח להם הנשמה, ברחה מהגוף. איפה הם פוגשים את זה? סיפור בגמרא, שכתוב 4 נכנסו לפרדס. 4 נכנסו, מה זה פרדס? פרדס התורה, זה סודות התורה. רבי עקיבא, בן עזאי, בן זומא, ואחר, רבי אלישע בן אבויה. ומה קרה להם? אז בן עזאי מת. בן זומא השתגע. אחר, רבי אלישע בן אבויה, קיצץ בנטיות, ירד והתפקר. היה תנא קדוש. היה רבו של מי? של רבי מאיר. רבי מאיר בעל הנס מטבריה. יצא מהדרך. התחיל לחלל שבתות, ללכת לבחורות, עד שלום. ורק רבי עקיבא יצא בשלום. אומרים, איך, מה? למה רבי עקיבא יצא בשלום? כי הוא היחיד שנכנס בשלום. כי הוא היחיד שהיה כלי להיכנס למקום הזה, והם נכנסו בלי הכנה רוחנית נכונה. עברו שמות קדושים, עלו לאן שעלו,
נכון, או ירדו עקום. אז אתה רואה שאתה צריך להיות כלי, והם גם הגיעו למקום שלא היו צריכים להגיע מבחינה רוחנית, ונשאבה נשמתם. אור החיים הקדוש אומר שהיה להם מה שנקרא מיטת נשיקה. מה זה מיטת נשיקה? זה המיטה שמתו בה משה ואהרון. אז תגיד, אז מה הבעיה? צדיקים, אבל יש הבדל. משה, מה זה מיטת נשיקה? מיטת נשיקה זה מיטה שלא עוקפת את מלאך המוות. הלוא כל נשמה, מלאך המוות צריך לבוא לקחת אותו. מיטת נשיקה זה עוקף מסלול מלאך המוות. שהיו שוכבים על המיטה, ואז השכינה מתקרבת אל הגוף, והנשמה נשאבת לתוך השכינה. כמו להבה. זה בדיוק, כמו להבה גדולה, שמחבה להבה קטנה. אני ראיתי את זה בעיניים. כדי שהוא הראה לי את זה. פעם בל"ג בעומר, עשיתי עם הילדים מדורה, ואז סתם לתומי זרקתי נר למדורה, הנר התגלגל ונעמד על חתיכת עץ. וכל פעם שהייתה באה לשון של אש מהמדורה לנר, הייתה מחבה אותו. אחר כך מהחום הוא היה נידק עוד הפעם. למה? כי החמצן, היא יונקת את כל החמצן מסביב לנר, אז האש תחווה. אז גם ככה באה השכינה, יונקת את הנשמה מעלה. אז תגיד, אז מה הבעיה? אומר אור החיים הקדוש, בעוד שבמיטת נשיקה השכינה מתקרבת אליהם, פה הם קרבו את עצמם אל השכינה. זאת אומרת, הם גרמו את זה לעצמם. כמו פרפר שעף לאור ונשאר דבוק שם. אז זה מבחינת זה. אש זרה. זין זה זרע לא היה להם. לא עשו ילדים. נכון? אומרים 4 חשובים כמת. מי 4? מצורע, עיוור, עני, ומי שאין לו בנים. כמו שאמרה רחל, אבא לי בנים ומה היא? בית האנוכי. זרע לא היה להם. אש זרה. רש, רחיצת רגליים וידיים ורגליים. יש אומרים לא רחצו את הידיים ואת הרגליים, הכהן צריך בכיור, נכון? יש כיור. לעשות רחיצה, לא רחצו. הורו הלכה לפני רבה. הם אמרו, צריך גם להביא אש מהאדיוט, אש מהארץ. זה נכון, הם צדקו, אבל יש כלל שאומר, כל המורה הלכה לפני רבו חייב מיתה. כי אתה עכשיו יושב עם הרב שלך, לא סתם. ועכשיו בא מישהו שואל שאלה, ואתה עונה לפני הרב, חייב מיתה. לא פשוט. ויש עוד סיבות. יש סיבה, יש אומרים שהלכו אחרי משה ואהרון והרהרו אחריהם, אמרו מתי ימותו שני הזקנים האלה ואנחנו ננהיג את הדור. על זה אומרים רבים הגמלים הצעירים שהיו הולכים אחרי הגמלים הזקנים, חושבים שיחליפו אותם, בסוף הרגו את הגמל הצעיר ועשו מהאור שלו הוקף לגמל הזקן. יש אומרים שבזמן מתן תורה הם הביטו בשכינה מתוך אכילה ושתייה. שכתוב אל אצילי בני ישראל לא שלח ידו ויחזו את אלוקים ויאכלו וישתו. מי זה אצילי בני ישראל? אומר שם רש"י, הם נדב ואביהו והזקנים. אז פה נפרע מהם. זאת אומרת, יש הרבה סיבות. אבל אם ניקח את המכנה המשותף לכל הסיבות, זה שהם רצו לעבוד את הקדוש ברוך הוא לפי דרכם ולא לפי דרכו. זאת אומרת, אתה רואה להם שלהיות רפורמי, לעשות מה שאני רוצה, זה לא רק בחילול השם. זה יכול להיות גם שאתה רוצה לעשות דברים בקדושה, אבל לא לפי מה שציווה. גם זה לא טוב. אז עכשיו, למה דווקא עכשיו מזכירים לנו את העניין הזה? כי עוד רגע, הקדוש ברוך הוא הולך לצוות את משה, להסביר לאהרון מהי עבודת כהן גדול ביום הכיפורים. לאן כהן גדול צריך להיכנס? קודש הקודשים, נכון? זה, קוראים לזה ראשי תיבות עשן. זה עונה, זמן, עונה שנה, איזה אני זוכר. בכל מקרה, זה האדם הכי קדוש, ביום הכי קדוש, שנכנס למקום הכי קדוש בעולם. פעם בשנה. ואם הכהן הגדול ייכנס לקודש הקודשים שלו ביום הכיפורים, אז הוא ימות מיד. תגיד, אבל למה? אני כהן גדול. מה הבעיה? הבעיה שככה שם ציווה. אין, אף אחד לא יכול להיכנס. אפילו לא כהן גדול. אלא רק ביום הכיפורים. זה היום היחיד. אז אומר שם רש"י משל לחולה, שבא אליו רופא. עכשיו, החולה הזה, מה הייתה הבעיה? שלו היה לו חום גבוה. פעם לא היה אקמול, רופא, להוריד חום. איך היו מורידים חום?
או עם קומפרסים, או שמים את החולה במקום קריר. למשל, מקום קריר זה יכול להיות מרתף, נכון? למה שמים יין במרתף? כי יש תחב שם, הכל קריר, נכון? אז היו שמים אותו במקום קריר. אבל החולה הזה כנראה הוא היה גם קצת אסמטי. אז הרופא אומר לו, אתה לא, אסור לך לשים אותך במקום עם תחב, קריר, כי אתה תמות. טוב, עברה שעה, בא רופא אחר. ההוא אומר לו אותו דבר, רק אומר לו שינוי אחד. אתה אסור לך לשכב במקום עם תחב, כי השכן שלך היה לו אותו סיפור, שמו אותו שם והוא מת. מי משני הרופאים שכנע את החולה יותר? השני, למה? כי עכשיו הוא יודע ממה השכן מת. אז כשנותנים דוגמאות זה קצת יותר טוב, נכון? בכלל אם משלים בן אדם מבין יותר טוב, נכון? הוא נתן לנביא שבא לדוד המלך עם המשל של כבשת הרש. כשאדם מקבל משל הוא זה. אז אותו דבר! אבל הוא יכל להגיד לאהרון, תשמע, אל תבוא בכל עת אל הקודש, שלא תמות. הוא אומר לו, אתה זוכר את שני הבנים שלך? אתה זוכר ממה הם מתו, שנכנסו לפני ולפנים? אז אם אתה לא רוצה למות כמוהם, אל תיכנס. אז זה חזקו יותר, שזה מוזכר פה. ומה הוא אומר לו? בכל עת אל הקודש בית הפרוכת אל פני הכפורת. מה זה כפורת? מה זה כפורת? זה המכסה של הארון. למה הוא נקרא כפורת? שמחפר על עם ישראל. ופה יש את כל הפירוט של עבודת כהן גדול ביום הכיפורים, כשהוא לוקח שני שעירים שווים, שעיר אחד להשם והשני לעזאזל. לעזאזל. מה הסיפור עם השעירים האלה? אז כתוב שהשעיר הראשון שוחט אותו לעיני השעיר שהולך לעזאזל. והשעיר של לעזאזל יועמד חי לפני השם, לא שוחטים אותו. עכשיו, השעיר לעזאזל, הוא עושה גורלות, הם צריכים להיות שווים, ואז הוא מגריל זה להשם וזה לעזאזל. אז זה שהולך לעזאזל, רואה מה עושים לזה שהלך להשם, הוא אומר, מזל שלא נבחרתי שם, אה? תראה את אלה שהולכים עם השם, תראה מה קורה להם. לא שווה, הולכים בישיבות, לומדים כל היום. תראה איזה צרות יש להם, עזוב אותי. מה הבעיה? כתוב, בפרוח רשעים כמו עשר, ויציצו כל פועלי עוול, להישמדם עד היד. ואז לוקחים אותו לטיול. טיול, איפה? שנתי, טיול שנתי במדבר יהודה. איזה כיף! פראייר ההוא הלך להשם. חכה, קודם כל, בדרך יש סוכות כאלה, עוצרים, נופפים לו, עושה לי שלום, נופף לכולם. ואז אחרי איזה 13 קילומטר בערך, מתחילים לעלות על הצוק. הוא אומר, הולכים לראות את הנוף. את הים המלח, משהו יפה. ואז מגיעים למעלה. וזה אנחנו ביום הכיפורים קוראים, שם מסכת יומא. וקושרים לו את הרגליים, את הידיים, אומרים, רגע, מה אתם עושים? עוד לא מספיק לשאול, רגע, דוחפו לאחוריו ומתגלגל ולא מספיק להגיע לחצי ההר עד שנעשה איברים. מה זה הדבר המוזר הזה? מה עם צער בעלי חיים? היום היו עושים את זה, אוי ואבוי, היועמ"שית כבר הייתה קופצת על השעיר באוויר. היועמ"שית קופצת על כל זה. אומרים, זה היה מכפר על חטאים של ישראל. הכהן הגדול היה סומך ידיו, כל החטאים שם עליו, ואז זה כמו מים אחרונים, נכון? למה אתה עושה מים אחרונים? שהסטרא אחרא יעזוב אותך בברכת מזון. הוא היה מים אחרונים. אומרים, כל הכוחות הסטרא אחרא היו קופצים על האיברים האלה, ומשם יונקים את כל החטאים, משם הם לוקחים את שלהם. אז הוא היה כמו המים האחרונים, זורקים אותם. והיה בזמן הזה לשון של זוהרית בבית המקדש, שאם היו נמחלים החטאים, היה צבעה משתנה מאדום ללבן בנס. והכהן לא יכול להמשיך את הטקס עד שהלשון הזאת לא מחליפה את הצבע. ואחרי זה כל עם ישראל יודע, נמחלו חטאים. אתה יודע איזה דבר גדול זה, נמחלו חטאים. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו הרבה מתנות. לפעמים כתוב, דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. לפעמים הקדוש ברוך הוא באמת לוקט שושנים מעם ישראל, וזה כואב. אבל בזכות השושנים האלה אנחנו יכולים להמשיך לחיות. ובעזרת השם נזכה במהרה שיהיה תחיית המתים, משיח צדקנו, במהרה בימינו אמן ואמן.